טוב, אז שלום, שמי אסף כהן, אני עובד באינקרדיבילד. בשנה האחרונה אנחנו מייצים, מתעסקים באקסלרציה, סליחה על ההתרגשות, אני מתרגש קצת, אז אני מאמין שזה יעבור עוד שעה כשזה ייגמר. אנחנו מייצים תהליכי פיתוח. שכחלק מהמערכת שלנו אנחנו מתעסקים בהעברה של המון דאטה בין מכונות מרוחקות. אנחנו נדבר היום על coroutines, אבל היו כבר מספיק הרצאות, אני חושב, שדיברו על מה באמת קורה בcoroutines וכל הבוילר פלייט שקיימים בשביל לכתוב coroutine בסיסי ו ג'נרייטורס, פיבונאצ'י, אנחנו ראינו את זה, וזה נעשה בצורה טובה מאוד. אני אנסה להראות לכם מה שאנחנו עשינו בקוד של פרודקשן. אז טוב, בכל מקרה אנחנו נצטרך איכשהו לעשות איזשהו מעבר מהיר על מה זה קורוטין, אנחנו נצטרך, ואז אני אתאר את האתגר שיש לנו באינקרדיבל קצת יותר לפרטים. נראה דוגמה ואיך לאכול צהריים. אני רק רוצה לציין שהקוד שלנו הוא קוד הוא לא ממש קוד של פרודקשן. בסוף המצגת תוכלו לסרוק QR שבעצם יוביל אתכם לגיטאב עם הקוד המלא. אז כמו שנאמר כבר בהרצאות קודמות, coroutines זה פונקציה שיודעת להשות את עצמה, יודעת לחזור. אסף, אתה רואה אצלך משהו שהוא עוד לא מוצג. אתה רואה שקף, אתה מדבר על שקף שעוד לא מוצג. אז כן, אז כמו שאמרתי, הקוד. כן, סליחה. אז כן, אז coroutine זה פונקציה שהיא משה את עצמה, היא סטאקלס, הגיעה ב-C++ 20. בשביל שאנחנו נוכל לשמור את הסטייט שלנו של coroutine, אז יש איזשהו קטע בזיכרון שמוקצה בדרך כלל על ה-heap, ואפשר לבצע פעולות, ואנחנו השתמשנו בעיקר בקורוטינס בשביל לבצע פעולות IO אסינכרוניות. בשביל שנוכל לזה, שהקומפיילר ידע שמדובר בקורוטינס, אנחנו, יש שלוש מילים, שאחת מהן חייבת להיות בשביל שהקומפיילר ידע שמדובר בקורוטינס, שזה co-wait, co-return או co-yield. כמו שכבר נאמר בהרצאות קודמות, יש איזשהו טייפ שנקרא type awaitable, שהוא בעצם חייב לענות על איזשהו קונטרקט בשביל לתאר בעצם צריך את השתבר, אני קצת לא זה. אז כמו שאנחנו אמרנו, יש שלושה אידנטיפיירים שבעצם עוזרים לקורוטין להיות קורוטין. אמרנו שיש את co-wait, co-return וco-yield. co-wait בעצם צריך להמתין, הוא בעצם מחזיר את האחריות למי שקרא לקורוטין פונקשן. אם אתה מדבר, אבי, אין בעיה, אין בעיה. לא, הוא מדבר, אני רק נותן עכשיו את זה. לאט לאט, כן. אין בעיה, אז אני אתקרב. יאללה. אז כמו שאמרנו, co-wait נותן לנו בעצם, מחזיר לקולר את האחריות ונותן לו את האפשרות להמשיך קדימה. כדי להראות לכם את ה-hello world של coroutine כמו שעשו בעבר, שזה מה שאנחנו מתכננים כרגע לעשות,
אנחנו רוצים לדבר על מספר אלמנטים במה שקשור לקורוטינס, הראשונה שבהם היא וייטבלס, go for it. וווייטבלס זה בעצם... וייטבלס זה איזשהו קונטרקט שבעצם הקומפיילר מצפה שאנחנו נממש. הוא מחזיק בעצם שלוש פונקציות, await ready, שבעצם אמורה להיות איזשהו short circuiting בשביל להימנע מ-suspend מיותר, שזאת אמורה להיות גם פעולה קצת יותר יקרה, await suspend שמחזירה בעצם, מקבלת את coroutine handle שאנחנו נדבר עליו בהמשך, וגם מחזירה בעצם האם הקורוטין suspended. יש את await resume ש... await resume היא בעצם פונקציה שבעצם... שנקראת... בכל מקרה... בכל מקרה. לקורוטין בעצם יש לנו שני מצבים. מצב שבו הקורוטין נכנס לסספנדד, ומצב שבו הקורוטין יוצא מסספנדד. co-wait נקראת כשאנחנו נכנסים, וה-wait resume, סליחה, נקרא כשאנחנו יוצאים. אז אנחנו מקבלים בעצם שני waitables טריוויאליים מהסטנדרט, אחד שאומר suspend never, שה-await ready שלו יחזיר true, ואנחנו מקבלים גם עוד waitable של suspend always, שה-await ready שלו תמיד יחזיר false. אז בואו נראה רגע מה הדבר המינימלי ביותר שאנחנו צריכים בשביל לכתוב coroutine. אלה הם בעצם אבני הבניין. אז אנחנו יכולים לראות שיש promise type, שמי שהיה בהרצאה הקודמת יודע שהוא, זאת הדרך בעצם להעביר, להחזיק את המידע על ה-state של הקורוטין וה-value המוחזר. מה שלא אמרתי עדיין זה שבעצם ה-promise type גם כן עונה על סט של פונקציות שצריכות להיות מוגדרות, כמו שאתם רואים פה. אז כן, אז יש לנו את return void, שיכולה להיות גם return value, עם הקורוטין שלנו מחזירה void או ערך מסוים. unended exception, במקרה שאנחנו נרצה לתפוס exception שרוצה לברוח בעצם לצאת מהקורוטין. constructor. ובדוגמה הזאת אנחנו רואים שאנחנו בעצם עוטפים את זה באובייקט שנקרא, קראנו לו operation, כי כל הזמן אפשר להסתכל על זה כעל task בעצם. ואנחנו יכולים לראות גם שאנחנו, אם אני אחזור שנייה אחורה, משהו פה עם ההיילייטים פשוט השתנה, כן. אנחנו יכולים לראות בעצם בשורה 12 ו-13 שאנחנו מחזירים suspend never, שזה אחד מה-awaitable-ים הטריוויאליים שיש לנו בסטנדרט, זה מה שאומר שהקורוטין שלנו אף פעם לא יהיה suspended. כמובן, constructor-destructor, ואני אעבור למיין, כי משום מה, לא רואים את זה, אה? אוקיי, אז בואו נראה את הדוגמה הזאת שהיא רצה. אני מזכיר לכם שה-promise type הוא בעצם suspend never, מה שאומר שהקורוטין שלנו תיכנס. אנחנו נגיע לקורוטין, אנחנו לא נעשה suspend בכניסה, אנחנו נבצע את מה שיש לנו בקורוטין ונחזור חזרה לקולר. אז אפשר לראות שבשורה הראשונה אנחנו משורה 29, יש לנו את before קורוטין מודפס מהכניסה למיין. לאחר מכן, ברגע שאנחנו בעצם מפעילים את הקורוטין, כחלק מהקצאת הקורוטין state, מופעל קונסטרקטור של ה-promise type,
הפונקציה הבאה בתור שנקראת היא get return object, שזה בעצם הפונקציה שמתווכת בין הקולר לבין מה שקורה בקורוטין, והיא תחזיר את ה-operation, היא בעצם מייצרת את ה-operation ומחזירה אותו. ה-operation מן הסתם יהיה מוחזק בקולר. הדבר הבא בתור. רק שנייה, אני חושב שכדאי גם להדגיש, כאילו פה אנחנו יכולים לראות שבעצם מהקריאה במיין אנחנו קוראים לפונקציה, היא נראית כמו פונקציה רגילה. הדרך היחידה להבחין שזה בעצם מדובר בקורוטין, מדובר פשוט בזה שהפונקציה עצמה מחזירה קוריטרן, זה ככה אנחנו מבחינים שבעצם היא קורוטין. וניתן לראות שבעצם הוספנו כאן פונקציית לוג שבעצם מדווחת בכל אחד מהאירועים, וזה בעצם ההדפסות של מה שאנחנו רואים פה בתוך ה... באוטפוט, כל. מצד ימין, אם זה היה ברור, סליחה. עכשיו, מה שאסף תיאר זה בעצם את הפלור. אתם יכולים לראות פה בעצם שבכניסה לפונקציה אנחנו יכולים לראות שבעצם אנחנו before constructed, ואז בעצם מה שמתרחש מאחורי הקלעים זה ה-construction של האובייקט, אני קצת מתקשה לראות מפה, ואחר כך... כן, קונסטרקציה של אופריישן. סספנד נבר על ה-initial suspend. ה-initial suspend נתנו לנו customization points, שבהם אנחנו יכולים להשפיע על הקורוטים. ישנם שני customization points עיקריים, הראשון זה נקרא initial suspend, השני נקרא final suspend, אחד נקרא כאילו בכניסה לקורוטין, השני נקרא ביציאה מהקורוטין. מכיוון שהפונקציה הזו היא לא באמת מחזירה ערך, אז הפרומיס טייפ מתאר שהיא בעצם voided, ניתן להגדיר שהיא מחזירה ערך או לא מחזירה ערך, רק אחד משני הפונקציות האלה ניתן להגדיר אותם, לא את שניהם בו זמנית. וניתן לראות ההריסה בסוף התהליך ביציאה מהפונקציה. יותר מזה גם ניתן לראות שבעצם בעצם הפעלת הפונקציה, סדר קריאת הדברים היא שבעצם לפני שאנחנו נכנסים לפונקציה, ההדפסה של הפונקציה עצמה והיציאה מהפונקציה. הסיבה שאנחנו מסוגלים לעשות את זה אחד אחרי השני בצורה רציפה, זה מאחר וה-initial suspend וה-final suspend, שניהם מוגדרים never, suspend never. suspend never. מה שאומר שבעצם אנחנו לא באמת מחזירים את הקריאה לקולר, אלא הכל נעשה במכה אחת. בסדר? זה מה שאנחנו, זו הדוגמה שאנחנו מראים. שאני אחץ עליו. זה, אתה תסביר כי אתה מפה לא רואה כלום. אוקיי, עכשיו בואו נראה בדיוק את אותה דוגמה, רק שהחלפנו ב-initial suspend את ל-suspend. בבקשה. מוגדר לגמרי בעצמי, אני אמור לממש איזשהו קונטרקט ברגע שאנחנו מייצרים קורוטין ואנחנו מפעילים קוריטרן, יש הרבה ג'נרייטד קוד שמיוצר על ידי הקומפיילר ונבנה, וברגע שאנחנו נכנסים בעצם ל קורוטין שלנו, מה שקורה זה שהקורוטין סטייט מוקצה בדרך כלל על ה-IP, והפרמיס טייפ הוא חלק מהסטייט הזה. הסטנדרט הגדיר את הפונקציות האלה, return void או return value, unhandled exception וכן הלאה, known customization point בעצם. ובעזרת הפונקציות האלה, הקוד שמג'ורת על ידי הקומפיילר, בעצם הקוד הזה מייצג את התיווך בין מה שהיוזר עושה לבין מה שבעצם הקורוטין בצד האינטרנלי שלה שג'ורת על ידי הקומפיילר עושה. אני עניתי על השאלה? סוג של, השאלה שלי יותר בכיוון של, בדרך כלל בסי פלס פלס כשאתה רוצה להבטיח שמשהו מחזיר משהו, אז אתה מכריח לראש אותו ו... כן, יש כל מיני צורות, יש כל מיני צורות של להבטיח. זה נטו כאילו על בסיס סטרינג, כאילו עם ה... כן, זה כאילו... זה לא פריפרוססור. לא, זה לא פריפרוססור, זה לגמרי קומפייל טיים. ברגע שבעצם הקומפיילר מזהה את אחת משלושת המילים האלה, שאנחנו במקרה הזה זה קורוטין,
אז הוא מג'נרט בעצם את סט ה... את הקוד הזה שבעצם בכניסה לקורוטין ייצר את הקורוטין סטייט, ויפעיל את סט הפונקציות האלה בהתאם למצב של הקורוטין. ניתן להגיד שבעצם כשמדובר בקורוטין, בסדר? אנחנו למרות שעשינו משהו שהוא ריטרן וויד, כמו שאתה רואה, אנחנו עדיין מחזירים משהו. המשהו הזה שאנחנו מחזירים, הוא בעצם בא לקולי כדי לתת לו קונטרול על ה, על ה, על הקורוטין פונקשן, אוקיי? עכשיו, הדרך לתת את הקונטרול לקורוטין פונקשן, ההרצאה הזו דרך אגב היא לא הרצאה על קורוטין, בסדר? זו הרצאה על הבעיה שאנחנו התמודדנו איתה, וכאילו הקורוטין פונקשן זה רק אילו רוט כדי שתוכלו להתחבר למה שאנחנו עשינו. עכשיו, הרעיון של מה ש... הרעיון של מה שאנחנו נסים להגיד פה זה שבעצם מה שמוחזר, בסדר? זה איזשהו אובייקט שהוא הנדלר, שהוא נותן לך את היכולת להשפיע על הקורוטין של היתרון אתה תשתמש בו. עכשיו, כל קורוטין צריכה שיהיה לה אימפלמנטציה לפרמיס טייפ. הקומפיילר, בעצם קורוטין בגדול, זה glorified state machine. זה כאילו state machine שהקומפיילר מממש בשבילך, אוקיי, מאחורי הקלעים, ויש ציפייה ממך לסדרה מסוימת של דברים. יש כל מיני דרכים להבטיח את הציפייה. אחת מהם זה באמת באמצעות הורשה, אבל זה לאו דווקא, אוקיי? יש דברים שאתה מחויב לעשות, אחרת הקומפיילר יגיד לך, אני מצפה שיהיה פה טייפ והוא לא קיים. אבל אני לא יודע איך להתנהג בלי הטייפ הזה, אוקיי? אז אם אתה כותב קורוטין, אז כל return value של קורוטין חייב שיהיה בו promise type, בהגדרה, אוקיי? כי הקומפיילר מחפש אותו. עכשיו, זה, הוא לא חייב להיות nested כמו שמוגדר פה, אבל הוא יכול להיות, זה בדרך כלל הגישה. יש, אתה יכול, מה שחשוב שיהיה זה שpromise type יהיה known בסקופ של ה-operation. בין אם ה... בין אם ירשתי, הגדרתי את הפרמיס טייפ מחוץ לסקופ ועשיתי יוזינג בתוך הסקופ של הקלאס, או בין אם הגדרתי אותו נסטד. אני מקווה שזה... תודה. אז... בעצם מה שאנחנו רואים פה זה את אותו מימוש, רק שהחלפנו ב-initial suspend and suspend never ל-suspend always. ואני אשאל אם אתם יכולים, ככה ממה שלמדנו מאנדריאס אתמול והיום מרועי, אם אתם יכולים לנחש מה יקרה עכשיו כשנריץ את הקוד הזה. הוא יסתיים ב-initial suspend. אתה קרוב. זה לא חוכמה. סליחה? כמובן. יש? הוא לא מעביר את זה ב... אוקיי. מה שמיין עושה, קורא לאופריישן, סליחה, לאמפטי קורוטין. לא רואים את זה. מה שאני גורלי, פה אני רואה את זה ושם אני לא רואה את זה. בואו נחזור חזרה אחורה רגע ותראה בו את המיין. אז זה הריצה הקודמת, עם suspend never ב-initial suspend. יש? לא. זה לא, כי הקלטתי, זה סרטון פשוט, אז אני לא יכול ממש להגדיל את הפונט, אני אולי אעשה... אנחנו נעצור במקום suspend never, זה יהיה suspend... אז זה המיין. בואו נחזור רגע ל... אני אגדיר את השאלה שלי עוד הפעם. כאן, במקור, אנחנו ראינו שעברנו את כל... סט הקריאות ויצאנו בצורה, הייתי מגדיר את זה, נקייה. וזה רמז עבה. ב-initial suspend, אם אני אשנה את suspend never ל-suspend always, משהו אחר יקרה. ומישהו אמר פה שאנחנו נעצור ב... ב-initial suspend. אז... לא נגיע ל-inside, מיד נקפוץ לאחר. יפה מאוד. אתה יכול לעשות פה הרצאה, אתה יודע. אז כן. אז בואו נראה את הריצה. זה memory leak של הקורוטין במקרה הזה? כן, ממש ככה. ממש ככה. וזה יביא אותנו גם להמשך הדברים שלא כיסינו עדיין, כמו קורוטין הנדל. מה שקרה פה בעצם, זה שנכנסנו ל-initial suspend, אמרנו לה suspend always, הקורוטין עבר suspension והחזיר את הקונטרול למי שקרא לו.
אחרי שהקונטרול חזר, מבחינתו הוא סטאק, הוא לא יודע שהוא הפעיל קורוטין, הוא לא יודע שיש לו איזושהי משמעות מסוימת אחרת שהוא צריך לעשות, הוא הדפיס את אפטר קורוטין ויצא החוצה. יש? אז איך אנחנו מתקנים את זה? ניתן לראות שהוא לא שחרר את הפרומיסטייק. כן, סליחה. רואים שבעצם מה שקרה זה שיש את ההדפסה של הכניסה למיין, הגדרנו פרומיסטייפ, הגדרנו פרומיסטייפ, קראנו ל-get return object, החזרנו suspend always, ויצאנו מהקורוטין, והדפסנו את האוטפוט של after. סליחה. אז אוקיי, בשביל שאנחנו בעצם נוכל מהקולר הזה לשלוט על הקורוטין, אנחנו צריכים עוד איזה מנגנון שיחבר אותנו מבין הקולר לקורוטין. ובשביל זה יש לנו את הקורוטין הנדל. הקורוטין הנדל מאפשר מספר דברים, מספר יכולות בעצם אל מול הקורוטין שהוא מייצג. קונטרול שזה דיסטרוי ורזיום, האם הקורוטין הסתיימה, האם זה בכלל קורוטין, וכן הלאה וכן הלאה. אז בואו נראה איך אנחנו מתקנים כדי שאנחנו לא יהיה לנו מצב של... אנחנו מבינים כולנו שצריך בעצם לעשות רזיום בשביל שהקורוטין יסיים את התהליך שלו בהצלחה. מעולה. אז דבר ראשון, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לייצר את האופריישן שלנו, כמו שיצרנו פעם קודמת, אבל, לא רואים את זה ממש פה, לתת לו coroutine handle, שהוא מטומפלט בעצם על הפרמיס טייפ, שאותו אנחנו מגדירים. עוד פעם, הילדים... וכמובן, בחלק מה... תהליך הזה, מה שאנחנו צריכים עוד לעשות, זה לדאוג שברגע ש... לתת בעצם איזשהו אינטרפייס לקולר בשביל להמשיך את הקורוטין. אז מימשנו פונקציה שנקראת רזיום, יש גם איזושהי פונקציה שנקראת דסטרוי, שמה שהיא עושה בעצם, היא מחזיקה את אותו קורוטין הנדל כדאטה ממבר, ושאותו ייצרנו דרך אגב, מהפרמיס, פשוט הפונט פה לא משהו. ועל קריאה של רזיום נקרא לרזיום, על קריאה של דיסטרוי נקרא לדיסטרוי. בהנחה, וכמו שאמרתי, יש אפשרות לדעת אם הקורוטין יסתיים, אז בהנחה שיצאנו בעצם מהסקופ והאופריישן, הצד של הקולר, ברגע שאנחנו יוצאים ממנו, אז בעצם מופעל דיסטרקטור ונוכל בעצם להפעיל בצורה נקייה את הדיסטרוי של הקורוטין. אז עכשיו אנחנו, כשאנחנו נראה את ההרצה, הוספתי אאוטפוט מסוים שאומר שאנחנו אחרי הקריאה ולפני הרזיום, והשתמשתי בשורה 42 ברזיום בשביל להמשיך את הקורוטין. ואנחנו רואים בעצם, אנחנו רואים שההתנהגות היא זהה למה שהיה לנו בהרצה כשהחזרנו suspend never, אבל היה לנו פה קורוטין שעבר בעצם suspend באמת. עכשיו, אחרי שדיברנו בעצם על הבסיס, על מה זה קורוטין, בואו נראה לכם קצת ואתאר לכם מה שבאמת אנחנו עשינו בשביל, והשתמשנו בעצם תוך כדי שימוש בקורוטינס. אז כמו שאמרתי, יש לנו גריד של נודים שמשתפים דאטה ביניהם בתקשורת בין מכונות,
ואנחנו בין היתר גם מעבירים קבצים. המאפיינים של החלק הזה בעצם במערכת שלנו, זה שהם IO-bound, ואנחנו גם נדבר על הפרדיגמה שתהיה רואי בהרצאה הקודמת לגבי הסינכרונוס IO, וזה מה שאנחנו בעצם עשינו ב-Incredibuild. אז נכון, קורטין בהגדרה זה לא אסינק, זה בעצם משהו שמתאר סטייט משין. היינו יכולים להגדיר, לתאר את הסטייט משין מבלי לעשות שום דבר אסינכרוני. אבל אפשר להשתמש בקורוטינס בשביל, בשביל לבצע פעולות אסינכרוניות מבלי בעצם לעשות את מה שעשינו פעם באמצעות קולבקס. לתת להם לראות כאילו עם בלוקים. וזה פחות או יותר מה שאני אראה תכף. אנחנו השתמשנו ב-ASIO של קריס קולף, אני מקווה שאני מבטא את זה נכון, אבל יש מספר ספריות שכבר מספקים framework בשביל לכתוב ולהשתמש בקורוטין מבלי באמת להבין את כל מה שקורה מתחת לפני השטח. CPP קורו, HPX, פולי ועוד. אז אפשר לשאול את עצמנו בעצם למה? למה אנחנו צריכים בעצם, למה אנחנו צריכים להשתמש בקורוטין בשביל הסינכרונוס IO? בשביל IO, בוא נגדיר את זה בתור התחלה. אז כמובן שיש את האופציה הבסיסית ביותר. בואו נריץ thread per connection, נניח שיש לי מספר קונקשנים למספר מכונות, אני יכול להריץ thread per connection, ואני יכול לבצע blocking IO, רגיל, read, write על הסוקט, והכל יעבוד יפה. אבל אנחנו, אני חושב שאני לא צריך לשכנע אתכם בעצם ש... זה לא scalable. ברגע שאנחנו נצטרך בעצם לעשות, אנחנו נצטרך על כל connection לעשות איזשהו context switch, ו... אנחנו IO-bounded לצורך העניין, יש לנו חיבור מרוחק, אז בעצם רוב הזמן שאנחנו נבזבז זה בקונטקסט סוויצ'ים ובלחכות ל-IO שיגיע. חוץ מזה, ברגע שקונקשן מסוים יהיה פר טרייד, אז ברגע שהוא גם יצטרך להגיע לאיזשהו shared resources, אנחנו נצטרך גם לסנכרן ולהגן על זה ברמת ה... כל מה שאנחנו עושים בעצם במולטי טריידינג, בשביל להגן ולמנוע את כל הבעיות שאנחנו מכירים במולטי טריידינג. ואני לא יכול לנסח את זה יותר טוב ממנו. But there are certainly atomics, and I'll explain more about that later. Things like semaphores, memory fences, and condition variables. Okay. The number one reason why you don't want to use these things is you'll likely get them wrong. How do I know that? Because I've been doing this a very long time, and I still get them wrong. Yes. אוקיי, אז אנחנו משתמשים ב-ASIO, וב-ASIO זה איזושהי ספרייה שמאפשרת לנו לבצע IO אסינכרוני, ובשביל להבין בעצם מה זה בעצם אסינכרונוס אופריישן, אנחנו צריכים להבין שאסינכרונוס אופריישן, יש לנו ברמת IO לצורך העניין, יש לנו איזשהו IO אובייקט, שאנחנו מפעילים עליו איזושהי פעולה, קריאה, כתיבה וכדומה, ויש לנו איזשהו callback בשביל שנחזור, שברגע שסיימנו את הפעולה ברמה הסינכרונית, נוכל להתמודד עם הדאטה שקיבלנו. ב-ASIO זה עובד בצורה הבאה. יש לנו את ה-program logic, את מה שקורה במערכת, אנחנו רוצים לבצע... איזושהי אינישיישן של פעולה, של קריאה וכתיבה, של איזו פעולת IO מסוימת, אנחנו נבצע את זה על ה-IO אובייקט שלנו,
ה-initiation הזה יעבור למשהו שנקרא execution context, ו-execution context יניע את הפעולה הזאת אל מול מערכת ההפעלה. ברגע שהפעולה הזאת תסתיים, אנחנו נקבל איזושהי, ה-execution context יקבל בעצם איזושהי נוטיפיקציה, ואז יפעיל את ה-coroutine, את ה-callback שלנו, באזור הפרוגרם לוג'יק. יש כמה דרכים להתמודד ברמת ההגדרה של ASIO כ-completion. זה מוגדר כ-completion tokens, ובדרך כלל זה איזשהו callable. ובנוסף יש גם איזה משהו חדש שנקרא user waitable, שהוא מה שמממש בעצם את כל מה שראינו במקור עם promise type ו-awaitable ואת האינטראקציה בין user code אל מול coroutine. טוב. אוקיי. הרעיון ב-IO הסינכרוני, מכיוון שאני לצורך העניין מחכה שה-IO, לצורך העניין, הפעולת IO תסתיים, והיא לא bounded by-CPU, היא יותר bounded ברמת ה-IO, עדיף, רצוי, ש... פעולת ה... שאני לא אמתין על טרד פר פעולה לצורך העניין. בעבר מה שאנחנו היינו עושים זה מייצרים איזשהו טרד פול ונותנים לו איזשהו worker threads כאלה שעושים בזה איזה פעולה בעבר. גם היום עושים את זה. אם אנחנו נשתמש במנגנון של אסינכרוניוס, בעצם כל ההתמודדות אל מול מערכת הפעלה לא תהיה חלק מהפעולה של התוכנית שלנו. היא תהיה, אנחנו בעצם ניתן איזושהי הנאה של פעולה, הפעולה תקרה, וברגע שהיא תקרה אנחנו נחזור. עכשיו, אם אנחנו נעשה את זה בצורה של connection לטרד, אז יהיה לנו המון context switching, אנחנו לא נהיה scalable, ויש משהו שנקרא the 10K connection problem, שבעצם מסביר את העובדה שבעצם יש איזה חסם מסוים שאי אפשר לעבור אותו, ברגע שמשתמשים במנגנונים כמו multi-threaded בשביל IO. עניתי? או שלא? כמובן. ב-SIO, לצורך העניין, יש את ה-IO context, שדיברתי עליו שני סליידים אחורה, שרץ על thread, על המיין thread שלנו, נגיד את זה ככה, והוא אחראי על ה-polling mechanism, הפעולות IO מונעות לתוך מערכת ההפעלה, וברגע שהן מוכנות, אנחנו מקבלים את ה-input. אנחנו לא צריכים לעשות פעולת IO עם, על, פר טרד בעצם, ולעשות, ולדאוג לסינכרוניזציה, קונטקסט סוויץ' וכדומה. יש לי שאלה. בבקשה. אבל למה נגיד לא להשתמש ב-blocking file descriptors? אתה משתמש, יכול להיות, אם אתה בלינוקס לצורך העניין, אתה תשתמש ב-non-blocking file descriptor. אבל אתה לא רוצה, זאת אומרת, אתה, ה-boost ASIO, מה שהוא עושה, הוא מייצר לך איזו שכבת תיווך, ואתה לא מודע בעצם להתמודדות אל מול המימוש של מערכת ההפעלה. לצורך העניין, בלינוקס יש לך מספר מנגנונים שבשביל non-blocking IO וההתמודדות עם האיבנטים שלהם, אם זה select, e-poll וכן הלאה. בווינדוס יש לך IO completion ports, אז יש לך איזושהי שכבה מסוימת שבוסט ה-SIO ממש, והאינטרפייס שלך אל מול מערכת ההפעלה הוא אחיד. יש? כן. טוב, אז בואו נתאר לכם את הבעיה שאנחנו הולכים לפתור כרגע. אנחנו קצרים מאוד בזמן, אז בואו נראה, נתאר פרוטוקול מאוד מאוד בסיסי, זה לא מה שקורה אצלנו במציאות, אבל זה רק בשביל להמחיש.
נניח שיש קליינט שרוצה קובץ מסרבר. מה שהוא עושה, הוא מתחבר, הוא שולח את הפאס בשביל לבקש את הקובץ, נגיד שהוא יודע כבר מה הפאס שנמצא במכונה מרוחקת, הסרבר מקבל את הפאס הזה, נניח שהקובץ תמיד קיים לצורך הדוגמה, ושולח את הגודל של הקובץ, ולאחר מכן שולח את התוכן של הקובץ. אז אנחנו יכולים לראות בעצם שיש לנו את ה-accept, תעשה ברמת הסרבר שעשה accept לקונקשן, תביא את ה-file path, תשלח את הגודל, ואז תתחיל לקרוא ולכתוב בצורה סינכרונית מהדיסק, לקרוא ואז לכתוב אל הסוקט באיזשהו לופ עד הצ'אנק האחרון, ואז שהקונקשן יתנתק. אז בואו נראה את זה בדוגמה שדיברנו עליה. בבקשה. כן, אבל פה התיאור הוא מאוד בסיסי ונאיבי בשביל להתאים אותו ל... זה פרוטוקול שמימשנו בקורוטינס, אבל הוא קצת יותר מורכב מזה. התכוונתי הוא לא משהו קיים. לא, לא. אוקיי. אז קונקשן פר טרד. בשביל לקבל את הקונקשנים אנחנו צריכים סרבר, ואנחנו יכולים לראות שאנחנו מראים איזשהו אקספטור שמאזין על פורט מסוים, וכל פעם כשהאקספטור יוצא מאקספט, יש לו סוקט ביד, הוא מעביר אותו לאיזשהו טרד, שרץ בצורה שהיא דיטאצ'ד, וחוזר חזרה בלופ בשביל להתמודד עם האקספט הבא. אז בואו נראה מה סשן עושה. אתם מבינים שהאקספט שהוא עשה הוא בלוקינג, כן? האקספט שהוא השתמש בו הוא בלוקינג. זאת אומרת, אנחנו כסרבר, ממתינים שמישהו יעשה לנו הטרד עוד לא הופעל. כי כשאתה מפעיל ארגומנט של C++, אתה מפעיל בפנים החוצה. המיין טרד הופעל, יושב, מחכה על האקספט. הפרדים השונים בתוך הפול יחכו כל אחד בתורו על ה... בדיוק. ואז בעצם מה שהוא עשה, הוא שם שם את סשן בתור הפונקציה של הטרד הפנימי שהוא הפעיל, ו-once it is accepting something, אז הוא קורא לפונקציה סשן עם סוף. רק שאין פול, כן? אנחנו כל פעם מייצרים, בדוגמה הזאת אנחנו כל פעם מייצרים את הטרד, וברגע שה... פול מחדשים כל פעם. כן, אנחנו ממש עושים ספון לניו טרד, לצורך הדוגמה. אז אוקיי, מה קורה פה? אנחנו עושים, יש לנו קונקשן ביד, הסוקט נמצא אצלנו, ואנחנו רואים בשורה 14 עד 18 שאנחנו מבצעים סוקט נקודה ריד סאם. נניח שקיבלנו באמת את כל הפאף, וברגע שיש לנו את הפאף אנחנו מפעילים עוד, מייצרים עוד איזשהו אובייקט מטייפ פייל סנדר, ואומרים לו שלח את גודל הקובץ. יש? וזה מה שאמרתי עכשיו. Send file size, מה שהוא עושה, הוא מגלה מה הגודל של הקובץ, וכותב לסוקט את גודל הקובץ, ומפעיל אחר כך, הכל קורה בו כמובן בצורה בלוקינג על הטרד, וקורא לסנד פייל. Send file, מה שהוא עושה בעצם, הוא... יש לו פה בשורות האלה, יש לו בעצם סוג של חשבונאות שמנהל כמה שלחתי וכן הלאה וכמה קראתי בשביל לדעת שהוא באמת הגיע לסוף הקובץ, ואז הוא נכנס לאיזושהי לולה שברגע שהוא מגיע למצב שהוא שלח את כל הקובץ, אז הוא יוצא מהלולה וכאן נגמר התיאור של הפרוטוקול הזה. יש שאלות? עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה בצורה שהיא אסינכרונית, אבל עם קולבקים. מכיוון שבקולבקים אין לנו בעצם סטייט, אנחנו צריכים איפשהו לשמור את הסטייט, אז הפייל סנדר שלנו, החיה הזאת שנקראת פייל סנדר, מה שהיא עושה, היא מחזיקה את
החשבונאות, למשל, ואת גודל הקובץ, ומה הפאס וכדומה, בתור דאטה ממברס. יש לנו פונקציה, מספר פונקציות, שמתארות את הסטייטים השונים, ויש לנו את פונקציה ב-14 שנקראת סטארט, שכל מה שהיא עושה, היא מניעה את סטייט שנמצא בשורה 17, שזה רסיב פייל פאס. אתם זוכרים שאמרנו ש-Asynchronous Operation, יש לו שני חלקים. יש לו את ה-Initiation, ואחר כך את ה-Callback של ה-Completion. בשביל זה אנחנו הגדרנו עוד איזשהו קלאס שנקרא Server, רק שה-Server הזה כרגע, מה שהוא עושה, בקונסטרקטור הוא קורא ל-Do Accept, מה שהוא עושה, הוא בצורה אסינכרונית בעצם, מפעיל Accept. מה שאומר שהקולבק של ההתמודדות, של הייצור של הסשן שלנו, ייקרה ברגע שיהיה לנו אקספשן ביד. הפונקציה הזאת מן הסתם, כמו שאתם מבינים, חוזרת כבר ממש לאחר שורה 22, היא חוזרת לקולר של דו אקספט. ברגע שיהיה לנו את האקספט, הקומפלישן הנדלר בצורת למדה בעצם, מייצר איזשהו סשן וקורא לו על סטארט, ואז קורא לדו אקספט עוד פעם כדי שנוכל לקבל את הקונקשן הבא. אז איך רסיב פייל פאס נראה? רסיב פייל פאס הוא גם כן בצורה של אינישיישן ושל קומפלישן. אנחנו רוצים לקרוא מספר בתים, אנחנו אומרים read some, ו... ברגע שקיבלנו את הבתים, אנחנו עושים assign לפייל פאס הזה, וקוראים ל-send file size, שמניע אותנו לסטייט הבא. callback. כנה לגבי... איפה היינו עכשיו? היינו פה. לגבי send file path, send file size, סליחה. send file size, אותו דבר בדיוק. הוא נכנס למוד של... async write, ה-write operation קורה מתחת לפני השטח, וברגע שהוא יסתיים, אנחנו חוזרים עם callback ב-completion handler, ואם אין לנו error, מן הסתם, אנחנו מפעילים את send file. send file, צריך לפתוח איזשהו stream, וקורא ל-read from file. קראנו את ה-chunk, עשינו סוג של IO, מן הסתם, מהדיסק, אסינכרוני, קוראים את ה... ברגע שיש לנו צ'אנק שקראנו, אנחנו מנהלים את החשבונאות שלנו, וקוראים ל-send read data. זה אומר שזה בעצם הייצוג של החלק הראשון של הלופ. אנחנו קוראים מהקובץ, ומפעילים את send read data. send read data מן הסתם, ישלח את הדאטה, ואחר כך יפעיל מחדש. רגע. ויפעיל מחדש. אנחנו רואים שבעצם בכתיבה של Asynchronous IO, לצורך העניין, שניהול של ה-State Machine הזה, בצורה של קולבקים, מאוד מורכב, וברגע שה-State Machine שלנו הפך להיות גדול מאוד, יש מה שנקרא complexity בהתמודדות עם הקוד. הוא פחות readable ופחות maintainable, אבל מה? בהגדרה הוא יותר יעיל מהקוד של הבלוקינג. אז כן, אז היה מאוד פשוט להסביר את הבלוקינג פלואו.
אסינכרונוס פלואו באמצעות כל בית קצת יותר מורכב. בעצם להבין את מה שקורה. אז כן, אז אנחנו רואים בעצם שיש לנו את הלולאה, ואז הסטייט קורא לסטייט, והסטייט קורא לסטייט, שלחנו את הצ'אנק האחרון, יופי, יש לנו את הקובץ ביד, והכל נגמר. אז קולבקס זה יעיל, אבל קשה לקרוא אותו, מורכב מאוד, קשה לתחזק אותו, והבלוקינג בדיוק ההפך. וזה מה שקורוטינס בא לפתור. עכשיו בואו נראה בדיוק את אותו דבר שנכתב באמצעות קורוטינס. שימו לב שבשורה 61 יש מילה כזאת שנקראת co-spawn, זה לגמרי ASIO של הספרייה, וכל מה שהוא אומר בעצם זה שאני מחבר בין קונטקסט, קורוטין וקומפלישן על כל הקורוטין או סט הקורוטינס שבאים מתחתיו. אז האקספט מפעיל איזושהי פונקציה שנקראת סרבר עם אקספטור. האקספט נראה מאוד דומה לאיך שנראה בבלוקינג. מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו עושים ספון לקורוטין, אנחנו עושים async accept עם co-await, ברגע שיש לנו את ה-value או error לצורך העניין, את ה-value שאני אומר, זה אומר socket של ה-connection החדש, אנחנו יכולים לייצר co-routine חדש ולהניע את ה-session. ההבדל הוא שפה אנחנו כותבים את זה בצורה סדרתית, ואנחנו לא multi-threaded, אנחנו על single thread. אוקיי. אז כאן בעצם מה שאנחנו רואים זה ממש הסטייט של receive file path. receive file path נכתב בצורה כאילו סדרתית עם co-await, וברגע שסיימנו מפעיל פשוט את ה... כמו שראינו בצורה של הבלוקינג עם הטרד, נותן לפייל סנדר את הסוקט ומפעיל עליו את send file size, שמניע את הסטייט הבא בתור. send file size לוקח את גודל הקובץ ושולח אותו. הכי סינכרוני, הכי סדרתי שיכול להיות. כן, אבל הוא משתמש באסינק רייט. עכשיו בואו נראה בעצם את הלולאה. הלולאה היא אחד לאחד, אנחנו פותחים קובץ, והלולאה היא אחד לאחד כמו שהייתה בבלוקינג. רק היא עושה פעולות אסינכרוניות. אז מה שקורה פה בעצם, אנחנו פותחים איזשהו סטרים בצורה אסינכרונית, ל-read only, ומנהלים את החשבונאות כמו שניהלנו, מבלי בעצם להחזיק את הסטייט כחלק מקלאס. קוראים חלק מהקובץ וכותבים חלק מהקובץ. ובסיום, חוזרים. מישהו יכול להגיד לי אולי איך אפשר לעשות את זה יותר טוב? יותר טוב. להשתמש במכונת מצבים. עם קולבקים? לא, עם פעם
סייז, כל מיני דברים כאלה, לבין הסטייט שלך של כאילו, מה אתה רוצה שיקרה מתי. אבל לא יודע אם זה הכיוון שאתה רוצה, אבל עכשיו זה דבר אחד יותר. אני דווקא חושב יותר ברמת היעילות. או בתוך הפנפיי? כן. נכון, אבל... הכל פה אסינק, נכון? מעולה, רודי, יש לך רעיון? בדיוק. מה שקורה, אנחנו בעצם נמצאים בתוך איזשהו קורוטין שעושה פעולה שהיא אווייטבל בריד. בנוסף, הדאטה שאותו קיבלנו, אחר כך נשלח ברייט. אם הייתי מתחיל בלקרוא פעם אחת ואז נכנס ללולר, אז כבר היה לי מה לשלוח, והייתי יכול לבצע את שתי הפעולות האלה במקום אווייט אחד, וזה מה שנקרא, תבדקו. אה? כאילו, לעבוד כמו סרט נע במפעל, בזמן שאחד שולח, ממש ככה. ממש ככה, והפעולת IO היא בלתי תלויה. בין השניים. כאילו... כן. לייצר פייפליין. סליחה? פייפליין. לייצר פייפליין? כן, יכול, אפשר לייצר פייפליין, אפשר להשתמש פשוט בעובדה שאנחנו יכולים לייצר עוד קורוטין, או אם יש לנו כבר ספרי שעושה את זה, זה ברמת ASI, או זה לתת אופרטור end-end, זה המסע שמומשה שם, ואז אני יכול לקרוא ל-read ול-write, וברגע ששניהם יסתיימו, אז אני יכול בעצם to... swap the things, בעצם בין שני הבאפרים שאליהם אני קורא וכותב, ולשלוח את הדאטה, כשבפעולת co-wait הבאה, אני גם אניע מול מערכת ההפעלה, מבלי לעשות co-wait ו-suspend, כי הרי co-wait יוציא אותנו החוצה לקולר, שזה ה-IO context שלנו, ורק ברגע שקראנו לצורך העניין מהקובץ, אנחנו נפעיל את הפעולה הסינכרונית הבאה. אם אנחנו נוכל לגרום לזה שבפעם הראשונה נקרא קודם כל איזשהו חלק של הקובץ, ואז נגיד, קודם כל תשלח את מה שקראנו, אבל בזמן הזה שאתה שולח, תנסה לקרוא את ההמשך של הקובץ, את החלק הנוסף של הקובץ, וברגע ששני הפעולות האלה יסתיימו, באופן בלתי תלוי, אבל כביכול בצורה שהיא מקבילית, אנחנו נחזור חזרה לרד הבא. לא, סליחה? נכון מאוד. אני אצטרך להקצות עוד באפר בשביל שאני לא יהיה לי... לא, זה קורה בשבילי אוטומטית. אני עושה end-end על השני awaitables האלה, שהופכים כאילו להיות awaitable אחד, וכששניהם מסתיימים, אני ממשיך. זה מומש ב... אני עניתי לך, אני הסברתי? לא, זה פיצ'ר של הקורנטיין נותן? זה... מי נותן את זה? ה-end-end הזה זה משהו שאנחנו מקבלים ב-SIO, או בכל ספריית קורוטין אחרת יש מימוש אחר, יש אפשרות לעשות when all, יש כל מיני אלגוריתמים כאלה וכן הלאה, שאפשר בעצם להשתמש בשביל לגרום בעצם לפעולות הסינכרוניות האלה, הבלתי תלויות, הרי אנחנו בעצם מייצרים שתי פעולות שהן לא תלויות אחת בשנייה, וברגע ששתיהן מסתמות אנחנו ממשיכים הלאה, אז זה בדיוק מה עכשיו אני רוצה רק משהו אחד קטן שלא, אף אחד לא ידע עליו, אבל זה בנימה אישית. לפני סוף שנה שעברה, שנת הלימודים שנה שעברה, הבת שלי, הלכנו למסיבת סיום,
יודע שזה יישמע מוזר קצת, כן, אבל הלכנו למסיבת סיום, והיא נמנעה מלהשתתף. וזה הפריע לי שאני לא יכול לעזור לה להשתתף במסיבה. ואז אחר כך היינו במסיבת סיום של השיעור פסנתר, וגם כן אותו סיפור, היא נמנעה מלהשתתף. ולא ידעתי מה לעשות כדי לגרום לה להשתתף. אז באתי לה ואמרתי לה שאני רוצה להראות לה שלא משנה מה, אפשר להשתתף. אז תודה. מי שרוצה...